שלום לכולם. בסרטון הזה אני רוצה להדגים איך למלא את מסמך יום ההורים דרך המנבסנט. אז קודם כל צריך להיכנס למנבסנט עם שם משתמש וסיסמה אישית. כשאנחנו מגיעים לדף הבית אנחנו לוחצים על ניהול הערכה ועל אירועי הערכה. בחלון הזה אפשר לסנן על פי כמה גורמים, כל אחת ואחד ימצא את הדרך שהכי מתאימה לו לסנן. אני אראה את הדרך של הסינון המינימלי, אתם תוכלו כמובן לסנן יותר או פחות כרצונכם. בסוג האירוע אני אפתח ואלחץ על הערכה ליום הורים. אפשר לבחור את הכיתות או את המקצוע ולסנן דרך זה. לאחר מכן יש ללחוץ על איתור. ברגע שלחצתי על איתור, כרגע פה בהדגמה על פי מקצוע של מורה מסוים, אני עומדת על השורה עליה אני רוצה לדווח הערכות, ויורדת למטה על דיווח הערכות. הגעתי לדיווח הערכות, אני לוחצת על הריבוע הקטן ומסמנת את כולם כביצעו. לאחר מכן אני עוברת לקובייה שנקראת מרכיב ההתנהגות, ומסמנת פה את הערכות בציונים של 1-4 בלבד, כהמרה לאלף בית ג'. 1 זה הציון הטוב ביותר שהוא א', ו4 הוא הציון הכי פחות טוב שהוא ד', הפוך מההכוונה המספרית. 1 זה הציון הטוב ביותר, 4 הציון הפחות טוב. אני רושמת הערכה לכל תלמיד ותלמיד לגבי יכולתו במרכיב המסוים. במרכיב התנהגות אני יכולה לתת לתלמיד הערכה של 1, במרכיב הכנת שיעורי בית הערכה של 2, ובמרכיב הבאת ציוד למשל הערכה של 3. רק עכשיו אני הולכת לעמודה של ציון סופי, מתעלמת ממה שהמחשב כתב ורושמת את הציון הסופי במספרים. המסמך שהתקבל ליום ההורים הוא מסמך פנימי, לכן גם תלמידי הכיתות הנמוכות הציון יינתן למספרים. אפשר להעביר את הדיווח להורים בצורה מילולית. אז אני אתן לתלמיד הזה ציון של 90. שימו לב שלאחר שתיקנתי את הרכיב של ציון סופי, הציון הזה נשאר כמות שהוא. יש לי אפשרות פה להיכנס לכל אחד מהרכיבים ולתת או היגדים מתוך המאגר החדש שנשלח אליכם בשבוע שעבר במייל עם קודים, למשל הערה מספר 25, או הערה כתובה. אפשר לעשות זאת גם וגם. עליך להשתדל אתם רואים, אני יכולה להשתמש בהיגד ואני יכולה להשתמש בהערה כתובה. באותה מידה אני יכולה להוסיף הערה כתובה או מתוך ההיגדים לכל אחד מהרכיבים הקיימים. המלצה שלי לשמור לאחר כל כמה תלמידים לבצע שמירה, ובסיום ללחוץ על חזרה כדי לחזור למסך הקודם ולהגיע לקבוצת לימוד הבאה. בסרטון הבא אני אסביר כיצד להפיק דוחות למורים מקצועיים ולמחנכים. בהצלחה.